על טורים נמוכים. מי שרוצה לפנק את האוטו בנעילה גם יכול. אבל אתה נעול כפול, אחי, הוא לא נעול כפול, אל תסבך אותו. כרגע על 1100 טור, החלטתי להפעיל נעילה כדי לפנק את האוטו כי אני עם הילד, לא מחפש אתגרים, וזה הקצב עלייה שאני עולה. לא משחקים עם זה, לא משתוללים עם זה. עדיף להכניס את האבן ולעלות על אבן ולא להיכנס להצלבה כדי שתהיה לנו כמה שיותר אחיזה, וזהו. סיימתם את העלייה, אנחנו עושים עצירה במקום, מוציאים מנעילה ומוציאים מלואו. לא הרבה גז. יפה, זה הטוב. ככה, כמו שאתה שומע את המנוע, ככה אתה הולך. לא לתת יותר גז, לא להתפתות בהיסטורית, לתת יותר גז להתקדם. תמשיך באותו קצב. לא לעצור. גז. אותו גז כל הזמן. תמיד תבחר לשים גלגל על איזה אבן או משהו אחר. אתה נותן יותר מדי גז. לאט. לאט, אחי. לאט. בדיוק, לאט. רגוע, תלטף. כמו שאתה מסרק שיער, אחי. לאט, לאט. זה הרבה גז. לאט, גז. תבחל. תעדוק. קצת מנגל אחי, פה קצת כנפיים, קצת סטייקים, מנטיקות